בין קייב לטהרן יש מרחב שלם אודי, שבעצם עושה את כל החישובים שלו ומתחיל להבין מה קורה פה, ותראו, תכף נראה את ההתפלגות של כל מדינות ערב, כמובן וגם איראן, לראות איך כל אחד דואג לעצמו. קודם כל, מתרשמים מהכוח. אבו עלי פוטין מוחק את אוקראינה, זה מרשים. מדוע? כי באמת העולם הערבי עבר כל כך הרבה מלחמות, הם לא ראו כזה אחד שמתנדב ככה לצאת ולהגן על המדינה שלו, וכמובן העניין הזה של שכחו אותנו, עיראק, השטחים, פלסטין, סוריה, מה זה משנה, העיקר האוקראינים לקחו לנו את התהילה. אבל מעבר לכל זה, יש את האיראנים ואיתם נתחיל, כי בעצם הדבר הכי משמעותי של מה שקורה כרגע במלחמה, זה מה זה מקרין לאיראנים. שימו לב לכותרת הזו, בעיתון הכי נפוץ באיראן, אנחנו צריכים הרתעה גרעינית. זו המסקנה של איראן. מה שקורה בעולם, אף אחד לא יעזור לנו, לא יעמוד לצידנו, אנחנו צריכים להמשיך ולחתור להסכם הגרעין שלנו, ולהגיע לאנרגיה גרעינית, וזה יעשה בעזרת רוסיה, וזו הסיבה ששימו לב שהמדינה הראשונה שמתייצבת לטובת רוסיה זו איראן. בואו נעשה בעצם את המפה ונבין מה קורה עם כל המדינות ונראה שבעצם סוריה ואיראן, סוריה כמובן לא רק שהכירה בכל החבלים, חבלי הארץ שפוטין סיפח, כמובן היא מעלה על נס וקוראת לאוקראינים נאצים, גם איראן כרגע תומכת בפוטין כי יודעת שהוא זה שיביא לה את הסכם הגרעין, וגם אם ארצות הברית בעצם תיתן לה את זה בפועל, הם יכולים רק לקלל את האמריקאים. שימו לב מה אומר המנהיג העליון של איראן היום על מה שקורה במלחמה. رژیم مافیایی است، مافیای سیاسی، مافیای اقتصادی که سیاست‌های این کشور رو در دست دارن و هدایت می‌کنن و کنترل کشور در واقع دست اونهاست. اوکراین هم قربانی همین سیاست. آمریکا با ورود در مسائل داخلی اون کشور אז כולם בעד? אז זהו, אז ככה, יש הרבה מדינות, אתה יודע, כל המפרציות, ומצרים, וסעודיה, הם לא רוצים לזוז, לא רוצים להרגיז את הרוסים, לא אומרים כלום, ורק לבנון, וכאילו מדינה שכביכול עומדת לצד אוקראינה לבדה, וזה גם לא נכון, כי חצי מלבנון זה נסראללה, אבל בוא תראה. דווקא לבנון עם כל הצרות שלו, בדיוק. וכל העניינים. הלכו, הם הולכים מהאוקראינים, אתה יודע, דווקא החולשה של האוקראינים עושה משהו ללבנונים, אבל תראה את אחד המגישים הכי מפורסמים בלבנון, שזה הדבר שהכי הכי מטריד את העולם הערבי. איך יכול להיות שארצות הברית היא כל כך חלשה נגד מה שפוטין כרגע רוצה? הם היו רוצים לראות את ארצות הברית עומדת ומתעמתת, אבל זה לא קורה. הנה נדים קטש בדעת היחיד שלו, הכי פופולרי בטלוויזיה הלבנונית. בדו סעודיה ואימרת וקטר ומה בערף מין יסעדו באסער לגז ובאסער הנפט. טייב, עندما תערדת הדה הדול לאעתדאת ג'נאבה כוין כנת? טייב, למה בתשיל אל-חותי ען לוואיח אל-ארהאב, כיף מה בדו יתשגע פוטין יעמל לעם יעמלו? انت اليوم يا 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 بايدن جعلت العالم وكاله من غير بواب. مين اليوم برد الصين عن تايوان او ايران عن دول الجوار تبعها؟ שאלת הרתעה. נכון, בדיוק. כי שוב, במזרח התיכון רוצים אבא, רוצים איזה כתובת, והכתובת הזו איננה. עכשיו בוא תראה עוד סיפור קטן בתוך כל העניין. סוריה הרי זו מדינה שהתפרקה בגלל רוסיה. הרי רוסיה התערבה לטובת אסד ופרקה. שים לב, פליט שנפלט ממלחמת האזרחים, נסע לאוקראינה, והנה עוד פעם הרוסים מגיעים, הוא הרי נגד אסד, והוא חווה את המלחמה הזו פעם שנייה, ומציע להקים מיליציה סורית בתוך אוקראינה, כדי, אתה יודע, להשיב מעט את הכבוד האבוד, כי בעצם הסורים האופוזיציונרים סופגים פעמיים מרוסיה. הנה. רוסי к нам пришли и нарушили наш мир. Будем защищаться до конца. Меня родила Сирия, воспитала Украина. Я буду защищать ее до конца. Я не дам еще раз разрушить мой дом. Однажды я уже опоздал, но здесь я не буду этого делать. И все эти бойцы готовы этого делать. Будем защищать. Слава Украине! Слава! וזו המציאות הכי מטרידה, שכשאין שלטון ושאין שלטון מרכזי, יש הרבה מאוד קבוצות כאלה. צבי חזקאלי, תודה רבה לך.